או רק, שהמציאות רק טובה, דפק על עצמך. כי בעצם, הפרדת את עצמך מהחצי השני. זה העניין. למה זה מחויב? עכשיו, אני, מה שאני מסביר לך, שבשורש יש טוב ויש רע. תמיד יהיה לך טוב, תמיד יהיה לך רע. הכל הכי טוב כי הכל זה אתה רוצה, והכל זה הכי גרוע כי שום דבר אתה לא רוצה. הכל הכי טוב כי אתה עליהם רוצה את הכל. הכל הכי גרוע כי אתה כאילו אם לא רוצה את מה שאת רצונך. זה שניים קיימים תמיד. ובצד נוסף גם אין שאלה. כי אין הבדל בין רוצה ללא רוצה. זה סגור, אם אתה מבין את זה. אתה יכול להסביר את זה שאין הבדל בין רוצה ללא רוצה? אין הבדל. מצד אחד, כל מה שקורה זה רצונך כאלוהים. כל מה שקורה זה רצונך. נגיד שכואב לו הגב ומתלונן, אל תגלי לו, זה את. אחראית. נכון, למה חשבת שכואב לך הגב? נכון, התחלת לקלוט. עכשיו, מצד שני, אם הוא יבוא להאשים אותך, יגיד לך, למה את גורמת שאיכלת ידה? אז תגידו, תקשיב, אני עולה עם כך, אני רוצה. הוא יגיד לך, תראי, תעזרי לי, תעזרי לי, תגיד, תקשיב, אני אלוהים לא רוצה לעזור. בסדר? עכשיו, האכזריות הזאת היא הדבר הכי יפה בעולם. למה הדבר הכי יפה בעולם? כי אלוהים עושה כי ככה הוא רוצה. לא אכפת לו אכזריות, לא אכפת לו רחמנות, לא אכפת לו טוב, לא אכפת לו רחמנות. ככה הוא רוצה, ככה הוא עושה. זה הכי חכם והכי טיפש. כאילו, מה? אתה לא מתחשב? לא, לא מתחשב. תראה איזה חכם, או תראה איזה טיפש. זאת אומרת, שבן אדם מצליח להיות אכזרי, בעצם בסופו של דבר, אתה יכול לנתב את האכזריות הזאת כרחמנות על עצמך. איך? מה זאת אומרת? מי שלא מסוגל להיות אכזרי, לא מסוגל לאהוב את עצמו. זאת אומרת, אם אתה מסוגל להתאכזר, אז אתה מסוגל בעצם גם להפנות את האכזריות כלפי עצמך. מה זאת אומרת? שאם נגיד כואב לך, אני אלוהים, ככה אני רוצה. אבל זה אכזרי, כי תראה כמה הגוף סובל. ככה, תראה כמה הנפש סובלת. תראה, אני בצמצום. אבל ככה אני רוצה, שזה כאילו שיא האכזריות. אבל אם אתה מצליח להשלים עם זה, אם אתה אומר, אם אתה מצליח להזדהות עם האכזריות הזאת, אז זה הפך לך לטוב. אז זה כבר רחמנות, כי בעצם ריחמת. כי היה לך משהו מאוד רע, שאמר לך, אני רע, אני רע, אני רע. אמרת לו, לא, אני אתאכזר לך, אתה לא רע. אתה לא רע. אתה אומר שאתה רע, אתה לא רע. למה הוא מקבל? יש רחמנות, ואני הייתי מגדיר את זה כי הוא מקבל. אני אסביר את זה עוד פעם. באה לך מחשבה, אומרת לך, תקשיב, החיים שלך רעים. באה מחשבה, אומרת לך, החיים שלך רעים. ואז, מה המחשבה הזאת רוצה? שתרחם עליה, שתכיר בה שהחיים שלך רעים. אז אתה אומר למחשבה הזאת, המחשבה שאומרת לך, החיים שלך רעים. אתה אומר לה, תקשיב עד הסוף. אתה אומר לה, לא, את אומרת שהחיים שלי רעים, החיים שלי לא רעים. אני אתאכזר, אני אגיד שהחיים שלי לא רעים. המחשבה אומרת, אבל תרחם עליי. אני אומרת לך שהחיים שלי רעים, אני אומרת לך שאני סובלת. לא, אני אתאכזר, ונגיד, אני לא סובל. ככה אני רוצה, זה טוב. אז את מתאכזרת למחשבה. כי הגוף שלך אומר, אני סובל, אני סובל. את אומרת לו, לא. אתה אומר שרע, אני אתאכזר אליך, אני אגיד שזה לא רע, זה טוב. אז מה קיבלנו באכזריות הזאת? קיבלנו בעצם את הרחמים, כי את מרחמת עליו. כי הוא מנסה להשמיד את עצמו, ואת מתאכזרת עליו ולא נותנת לו להשמיד את עצמו. הבנו? מה שבאתי להגיד, שהאכזריות, כשאמרתי לך, כשעשיתי לך מולו, הוא יגיד לך, למה כואב לי? כי ככה אני רוצה. תרחמי עליי, כי ככה אני רוצה. אם את תצליחי להגיד את זה לא, אתה רק כך תוכלי להגיד את זה גם לעצמך, כי כואב לי הרגל, ככה אני כאלוהים רוצה. אבל למה? ככה אני רוצה. זה האגו שלי, ככה אני רוצה. ככה אני רוצה. זה, אתה מבינה? עכשיו, מצד שני, יש גם את ההיפוך. זה, הבנו את הנקודה הזאת. זה כאילו שיא האכזריות. מה, אתה לא מרחם? עכשיו, אם אתה מרחם, אז אתה אכזרי. כי אז בעצם נתת מקום לרע. כאילו אם נגיד מישהו יגיד לך, נגיד שמישהו יבוא לבן אדם ויגיד לו, כן, אבל מה, אתה לא מרחם על העולם, אבל תראה כמה סבל יש בעולם. עכשיו, אם אתה מרחם על המחשבה הזאת, בעצם נתת קיום לסבל שיש בעולם. אבל אם אתה אומר, לא, ככה רציתי, לא מרחם. אם אני לא מרחם, אם אני כאלוהים לא אכפת לי שיש סבל בעולם, אז זה הכי טוב. האופציה השנייה היא מרחמת ועשית אופק. רגע, אני מסביר, נגיד שאתה אלוהים, תקשיב, אתה נגיד בחברת אל, אתה אלוהים. ואתה מסתכל, אתה אומר, כל מה שקורה, זה אני רוצה. ואז אתה אומר, אבל למה שאני כאלוהים ירצה כזה דבר? תראה איזה רע. אתה אומר לו, ככה אני רוצה. אומר לך, אבל תרחם, תרחם. מה? מה זה קורה?
אני לא מבין מה זה טוב ורע. נכון, זה בדיוק מה שאני בא לומר. אני בא לומר, רואים לך תרחם, תרחם, דבר לא מרחם. אבל אם אני לא רואים, אין לי הבדל לטוב ורע, יש לי אפשר, אין לי הבדל לטוב ורע, יש לי, בהגדרה של אלוהים, הוא אין סוף צורות. זה בדיוק מה שבאתי להגיד. אז אין טוב, אין רע, אני בתור אישות מוגבלת, מגדיר טוב ורע ביחס למשהו, לכמה דברים. אם אני רוצה לשרוף איזה שם חיי. אני מבין אותך, אתה צודק, תקשיב. אלוהים, מהצד שהוא אלוהים, הוא לא מבין את השאלה. אבל מה לעשות שאתה גם בן אדם? אז אתה כן מבין את השאלה. אז אתה צריך, אז כשאתה מבין את השאלה, אתה צריך להתחבר של המקום של האלוהים ולהגיד אין טוב ורע. ככה אני רוצה. אז מי יחליט בסוף? אם אין טוב ורע, מי יחליט? מה אתה רוצה? לא, לפי מה שאני רוצה. כשאלוהים אומר, אז למה עשיתי את זה? ככה אני רוצה. לפי מה שאתה רוצה שמה, כאילו, ככה אני רוצה נקודה. אם היית אלוהים, אתה יודע מה היית עושה לדעתי? מה שאתה עושה עכשיו? שמעתי ברמה, אז בוא נסתכל. אז מצד אחד, המציאות היא הכי טובה. למה הכי טובה? את רוצה את הכל. את יודעת, למה את רוצה? כי ככה את רוצה. הרצון הכי נקי בעולם. ככה אני רוצה, ככה אני עושה. זהו, סופי. בלי שאלות, בלי בקשות, בלי שיקולים, בלי, לא כפופה לכלום. אני רוצה ואני עושה. ככה. לא, ככה, מה אני עושה? זהו. מצד שני, יש בעיה גם רצינית. כי אני לא, יש גם את ההיפוך. אבל למה שאני רוצה? זה מצב חמור. אני כאלוהים רוצה ועושה. לא יכולה להתנגד. לא יוצא לי מזה שום דבר, זה לא נותן לי שום דבר, זה לא מוביל לשום מקום, וגם אני עושה. זה קטסטרופה רצינית, וזה לנצח. זה לא שזה נגמר מתישהו. את כאלוהים יצרת אותנו עכשיו, עשית כל כך רע לכולם, אבל בעוד 300 שנה תעשי רע לאנשים אחרים. כי לא משנה מה, את כאלוהים מצמצם את עצמך לאנשים חלקים. תמיד. זהו. אין כאילו... את כאלו, וזה קורה מעצמו, כי את כאלו, אם רוצה ועושה. זה מה שאתה אומר שנגדנו לעצמם, ולא לא, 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 זה היה אחד הכי טוב ואחד הכי רע. אבל היבט נוסף אומר, מהצד שאתה אלוהים, אין הבדל בין דבר לדבר. וכשאין הבדל בין דבר לדבר, אין בכלל הבדל בין יש בקבוק לאין בקבוק, אין בכלל שינויים. כשאין שינויים, אז אין שאלה גם כן למה אני עושה. אז למה לי פה יש... תקלי, תקלי, תקלי. מהצד שאני עושה, מהצד שאני רוצה ועושה, ושיניתי, אז את אומרת, או שזה הכי טוב, או שזה הכי רע. אבל יש גם צד שאומר, אין, לא קרה שינוי. אז אם לא קרה שינוי, אף אחד לא רצה, אף אחד לא עשה. אפשר להגיד לנו שגם... לא, אז אין שאלה. כשאתה... אם את מבינה את זה, את מאחדות. כשאתה רוצה משהו, בו בזמן, אתה רוצה משהו, אתה גם לא רוצה משהו אחר. זה שני קווים, באותו רגע, שאתה רוצה משהו. לא פספסת. בו בזמן שאתה רוצה משהו, אתה גם לא רוצה אותו עד הסוף. אותו אתה לא רוצה עד הסוף. כי אם היית רוצה עד הסוף, היית מתאחד איתו, ואם היית מתאחד איתו, לא היית יודע מה הוא. נכון. היית חושב רק עליו, ואם היית חושב רק עליו, לא היית יודע מה הוא בכלל. זה משנה, אבל עדיין, כשאתה רוצה משהו. אם אלוהים היה רוצה שיהיה קם רק בקבוק, לא היה קם בקבוק. הוא צריך לרצות שיהיה בקבוק, אבל כדי שהוא יוכל לעשות שיהיה בקבוק, הוא צריך לרצות שלא יהיה בקבוק, שיהיה עוד דברים. אם זה שיהיה רק בקבוק, לא יהיה בקבוק. אם היה רק בקבוק, אז מה זה בקבוק? לא, אז כדי שאני רוצה שיהיה בקבוק, ולכן אני צריך להפסיק לרצות כדי לעשות עוד דברים, בשביל לרצות בשביל הבקבוק. כן. הבנו את העניין? לא, לא, זה מחויב הכאב, הבנתי. אני מסביר לך. מחויב הכאב, זה עובד ככה. מצד אחד זה לא מחויב. מאיזה צד זה לא מחויב? מהצד של המהות של הדברים, שאין שום הגדרה, זה לא מחויב. אבל מהצד שיש הגדרה מחויב שיהיה כאב. סבל מחויב, לא כאב. יכול להיות שלא יהיה לך כאב, אבל יהיה לך סבל אחר. כאב רגל הזה, עכשיו. לא הופעתי באופן כללי, תראיתי עכשיו. ספציפי. הוא לא מחויב. לא אבל גם לא אכפת לך מהכאב של הרגל. אכפת לך, תקשיב. הכאב של הרגל לא מציג לך. מציג לך שאתה לא רוצה אותו. אז זה די לא בכאב של הרגל. ומחויב שתמיד לא תרצה משהו. הבנת? הכאב של הרגל לא מחויב, הצורה של הסבל לא מחויבת. היא אפשרית, אתה יכול לסבול בצורה הזאת או בצורה הזאת, מה אתה בוחר? אם אתה מבין שאתה יכול רק להחליף את צורות הסבל, אז אתה כבר לא מתמד, לא טוב, ככה גם אתה משנה. אז אם זה לא משנה אחרי אחד הסובל, אז אתה לא סובל. מה? מה הבנת? הצורה של הסבל, הצורה של הסבל לא מחויבת. הסבל, אם זה לא כאב רגל, זה כאב נפשי. אם זה לא כאב, זה כאב נפשי. אוקיי, פיזיקה, אנושי, אוקיי, אנושי, כן.
כן, עכשיו למה? ולמה הסבל עצמו מחויב? מצד הקיום. כי הקיום פירושו שאני לא משהו אחר, שאני יש לי חיסרון. זה לא עוזר בקיצור, אבל לכאב. זה לא מעלים את הכאב, זה לא... למה? זה מעלים? לא. אתה יכול להביא משהו, אבל במעשה... זה משנה את החוויה של הכאב, אני מסביר לך. הבעיה היא לא בכאב. אצלך בקצת כדי מבין קצת. תקשיב, תלמד, תלמד. אם זה יכול לעבוד קצת, זה יכול לעבוד קצת יותר, שזה אומר שזה יכול לעבוד הרבה. אם זה יכול לעבוד קצת, זה אומר שזה יכול לעבוד עוד קצת, שזה אומר שזה יכול לעבוד הרבה. אני מסביר לך. הכאב הוא כאב, הרגל היא רגל. בסדר? נניח. אבל כי אם אתה תתפוס את המציאות אחרת, אז אולי גם הרגל לא תהיה קיימת. כי הרגל קיימת רק כי אתה תופס אותה. הכאב קיים. אבל הבעיה היא גם לא ברגל. הבעיה היא בזה שאתה לא רוצה את המציאות. זאת הבעיה. זה לא משנה רגל, אין רגל, כן, לא משנה. אני לא רוצה את המציאות, זאת הבעיה, נכון? מחויב שאם אתה קיים, יש משהו שאתה לא רוצה אותו. יש משהו שאתה לא מזדהה איתו, כי אם היית מזדהה עם הכל באופן שווה, לא היית קיים. אני רוצה למצוא משהו אחר, לא רוצה את זה. אתה עכשיו משקר. משקר, למה? כי אתה לא באמת לא רוצה את הצורה הזאת. אתה סתם עכשיו אתה בשביל הדאורים, אומר, אני לא רוצה ממש... אני מעדיף... מה אכפת לך אם אתה סובל מפה ומפה? תקשיב, נגיד שופטים אותך ברגל שמאל. עכשיו רואים לך, אתה אומר, לא רוצה. אם לך צוות אותי, אתה אומר, צוות אותי ברגל ימין, אתה אומר, כן, לפחות גוון, נכון? אבל אם אומרים לך, זה יהיה בדיוק באותו עוצמה כמו פה. זאת אומרת, טוב, תשאיר, למה להתאמץ? אבל אם אתה אומר, תשאיר, אז זה כבר לא כואב לך, אותו דבר. כי אתה חווה את הכאב אחרת. עכשיו, אני רוצה להסביר, למרות שאני מסביר שהכאב מחויב והסבל מחויב, אנשים לא משחררים לגמרי. כי זה לא באמת מחויב. כי אתה יכול, מה? יש לרופא גם, לא? הוא יכול ללכת לרופא, וכן, מה אתה יכול לעשות? למה, אני שואל שאלה, למה בן אדם שמבין שהסבל מחויב והצמצום מחויב, למה אף על פי כן הוא לא משחרר לגמרי את הרצון לשנות? כי זה לא באמת מחויב. למה זה לא מחויב? יש את הכלום. כי יש את הכלום. אתה לא רוצה את הסבל? תוותר על הקיום שלך. תוותר על הקיום, אין סבל. למה? אני יכול להגיד סתם נגמר, להגיד כואב, בסדר? אם אתה קיים זה סבל. שנייה, בסדר. יש כאבים שאני לא מזדהה איתם. אני מקבל את התחושה, זה רק תחושה. אבל אתה לא יודע שכן, מה זה קשור? אתה לא יכול להגיד לי שאני כאילו שאני לא עושה את זה, כי אני יכול להגיד לך, אתה לא עושה את זה. בסדר. לא בדקתי מה, אמרת, אתה לא יכול להגיד. אני יודע, בסדר, אבל תכלס, יש עוד משהו באמצע. תכלס אין באמצע. אין לנו מה לדבר. עכשיו, תראו, זה בחור חכם. טוב, מה שאני מנסה לומר זה כזה דבר. מצד אחד, הכאב הוא מחויב כלשהו. סבל כלשהו מחויב, בסדר? אתה רק מחליף את הצורות. ואם אתה אומר, אני רוצה לצאת לחופשה מהסבל לשבועיים, שזה גם אפשר, אתה יכול להגיד, כן, אבל לא נכון שאני אסבול עכשיו, אני יכול במשבועיים לא לסבול, או לסבול פחות, זה נכון. אבל אז הוא אומר שאחר כך זה צריך להתאזן לך עם סבל יותר קשה. אה, כן? אבל זה ברור, למה אתה סובל כל כך? כי קודם אמרת לך כל כך טוב, לא? זה ברור, זה תמיד יכול להיות. שאתה נעלם לאחדות, אז אחר כך אתה... לא, אני רוצה להסביר מה, אני רוצה להסביר. ואני גם אומר, תראה, אבל לא מוכן שאני אסבול, אני גם יכול להיות מאושר. אני זוכר שבגיל 3 הייתי מאושר. אז אני אומר לו, אתה יודע למה אתה כל כך סובל היום? כי בגיל 3 היית מאושר. אם בגיל 0 היית רגיל לסבול, לא היית סובל. מה אני בא לומר? באיזון, זה לא להיות יותר מדי, לא לסבול יותר מדי, אם אתה יותר מדי לסבול. לא, אני מסביר עוד פעם, אני אסביר עוד פעם. אני בא לומר, שאתה אומר, תקשיב, אני לא רוצה עכשיו לסבול, אני רוצה שבוע חופש. שבוע חופש מהסבל, פירושו שאחר כך מחכה לך שבועיים של סבל. או שמחכה לך, אתה אומר, טוב, אתה אומר, תראה, אני רוצה ליהנות שנה ולסבול יום אחד. אבל אתה תסבול יום אחד, בואו כל השנה שלהנית. כמה שרצית דברים וכמה שלך כיף, אתה ביום אחד תסבול את כי זה בסוף מתאזן, אתה סובל כפי כמה שנהנית. ולמה אתה, ולפעמים... זה היה פה רשווה שלך. נכון, ולפעמים אתה נהנה... רגע, ולפעמים אתה נהנה... זה כמו כאילו תותנת, אם היית פה, אז היית פה. אז זאת אומרת, אם בן אדם לקח אקסטזי, כמו שאתה אומר, הוא נהנה ונהנה ונהנה. נכון. אבל זה לא עד כדי כך. נכון. כולו כל כך נהנה מהאקסטזי. עכשיו בוא נתקדם. עכשיו בוא נתקדם, תקשיבו. בן אדם לדוגמה, נגיד, לדוגמה, לדוגמה. אני ניסיתי פעם אחת, אחרי זה 3 ימים, ישבתי חושב שאני מת. אני ניסיתי 3 פעמים, אבל 3 פעמים ביום. עכשיו בוא נתקדם, עכשיו בוא נתקדם. אני חושב שאני מת. מי חשב שאתה מת?
כן, כי יש לך כל כך הרבה שקט, שאז שאחר כך שמישהו יותר, שהזבוב עובר לידך, זה גם מפריע לך. נכון, ראית? עכשיו בוא נתקדם, כי אתה כל כך נאחז בשקט, שאחר כך כל פיפס, אתה אומר, אך, איפה השקט שלי, איפה השקט שלי, עכשיו אתה סובל עוד יותר. עכשיו, לפעמים בן אדם נגיד סובל שנה, אז יש לו יום אחד שהוא משוחרר מהסבל וכל כך טוב לו, למה? כי הוא סבל שנה. זה בסוף מתחבר, כאילו, אין, זה אחד מול השני, אחד מול השני. ככה זה, סגור סכם. כאילו, כשאתה הולך ליהנות, אתה בעצם מתכונן לסבל הבא. וכשאתה סובל, וכשאתה הולך, רגע, למה אתה סובל? למה אתה מתכונן לסבל הבא? כי אתה כאילו מגדיל את הציפיות, אתה כאילו נאחז במשהו טוב, ואז עכשיו אתה לתת לך ככה. אבל יש גם את ההיפוך. רגע, אבל גם את ההיפוך. כשאתה סובל, תן לך שעכשיו אתה מתכונן לתענית לאושר הבא. כי כשתצא ממנו, אתה אומר, מתי? אז אומר לך, אתה יודע, כל שנה שאתה בסבל, תראה בסוף יבוא יום אחד, שהכל יתהפך לך. למה? כי אתה כל כך הרבה סבלת. אני רוצה לתת לכם דוגמה. אני רוצה לדוגמה. זה כמו נגיד בתוכנית הישרדות, שיש לך תמיד את המשימת גמר. נגיד את המשימת, את לפני האחרון, את המשימת. עכשיו אתה צריך לתת עד הטיפה האחרונה שלך של הכוח. עכשיו, לפעמים אתה אומר, תראה, אין לי כוח. אבל יכול להיות שגם ראו אין כוח. עכשיו, אם אני אשאר עוד 5 דקות, יכול להיות שאני נכנס לגמר. עכשיו, אתה אומר, אולי שווה לי את עוד 2 דקות האלה בשביל הגמר. ומה אני בא לומר? נגיד שאומרים לך, אתה נמצא בחדר. חדר סגור עם ג'וקים, נניח. וכל דקה שאתה נמצא, נותנים לך 100 דולר, 1,000 דולר, מיליון דולר. אבל, כל דקה נוספת שאתה נמצא, מכפילים לך. בריבוע. מכפילים. כל מה שאספת, מכפילים. עכשיו, מה קורה? עכשיו, מה קורה? עכשיו, נגיד, אתה נמצא שם 10 דקות, אתה משתגע. אבל אתה יודע שכל דקה אתה לא מפסיד מיליון, אתה עכשיו מפסיד את כל מה שאספת כפול, כי עכשיו בדקה הבאה, אז אתה כאילו מצד אחד אתה מנסה, ואתה כאילו סובל, אבל כל טיפת סבל, זה עכשיו יהיה לך כפול. אז זה בדיוק מה שקורה פה, אתה סובל, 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 אתה אומר, לא, אבל אני לא רוצה להפסיק עכשיו, כי אז אני אחר כך ייהנה פחות. לכן מה אני אומר, אתה תמיד השתננה זה לפני הסבל, שאתה סובל זה לפני ההנאה, ואם אתה סגור על זה, מבין את זה, אז אתה תמיד גם בחוץ. אז אתה לא סובל ולא נהנה. הבנת? אם אתה מבין שכשאתה סולח, אם כשאתה מתחיל ליהנות ממשהו, אתה מרגיש שאתה קורא את הקבר שלך. וכשאתה ממש בדיכאון או משהו, אתה מרגיש שעכשיו אתה נוטע ארוכת פרחים. זה היה את הקבר שלך. רגע. אם אתה מבין... עשרות שנים. בכל החיים הם בדיכאונות. אתה בטוח? כן. בסדר, אז אני יכולת להתמודד. אתה צודק. אני בא ואומר, אני אומר, לא, מה זה להגיד, אני צריך צודק, לא צודק. איך אני יכול להתמודד עם בן אדם שגדול אנשים אחרים? יש אנשים שהם בדיכאון קליני. אז מה אתה בא לומר בזה? והוא בדיכאון קטטומי. מה זה אומר? מה אתה בא לומר בזה? לא אומר. תראו, הוא מדבר בשם אנשים אחרים. תגיד, אני, תגיד, אני, מה? לא, יש דברים מוחלטים. אין, למדתי. אז אתה יכול להגיד, אין? למדת. אמא, נהרג לה ילד, יקב 20 שנה בדיכאון. מה, אתה בא להגיד עכשיו כשכב ילד 20 שנה שכאילו של אושר? לא. או שיהיה לך שנייה אחת של אושר, אתה תגיד, יו, איזה יופי. אמרתי שלפי כמות, קח לדוגמה את ההורים של גלעד שליט. נו. עכשיו, אם יגיד, הוא ישתחרר, כמה מסמכו? זהו, הוא השתחרר, אבל בוא ככה דודה שלי, שיש לה כאילו הוא נרצח 5 שנים היא בקומה. אה, לא. אז מה, אז עכשיו...